ברוכים הבאים לשעשועון, איזה פרי אני. אני אליעזר ממשחקי הכיף, והיום נכיר כמה פירות. בכל פעם יופיע על המסך צללית של פרי, ואתם תצטרכו לגלות מהו. מוכנים להתחיל? בואו נראה איזה פירות אתם מכירים. הנה הפרי הראשון, מזהים מהו? אם אתם יודעים, תתפרמו עכשיו בתגובות. אולי הוא תפוח? לא. אולי אגס? לא. בננה? כן, כן, אתם צודקים. למרות שנראה שהיא גודלת על עץ, אין לה גזע כמו לעצים אחרים. היא גדלה על עשב. הבננה גדלה כמו אצבעות באשכול. בהתחלה היא ירוקה, וכשהיא בשלה, היא צהובה, ואז אפשר לאכול אותה. מה יהיה הפרי הבא? מזהים? תחשבו עכשיו בתגובות. בטח זה לימון? לא. תפוח, זה נכון? לא. תות! ברור. כן. אומרים שלתפוז יש ויטמין C, אבל לתות יש יותר. ידעתם את זה? תות זה פרי היחיד שהזרעים שלו הם בחוץ. יש יותר מ-200 זרעים. תנסו לספור. 1, 2, 3... יותר מדי. והפרי הבא הוא... רגע, מה זה? בטח תפוז. לא, קטן מדי. אגס? נראה שלא. בטיח! אני ידעתי מהתחלה. הפרי הכי גדול, ירוק או צהוב מבחוץ, אדום או ורוד מבפנים, קליפה קשה והרבה גרעינים, מרענן מתוק ועסיסי. מוגש בקיץ ויש אוהבים אותו עם בולגרית. נראה שהגיע הזמן לפרי הבא. חייב להיות לימון. לא? תפוז? נראה שלא. תפוח! נכון. זה תפוח. איזה כיף. תפוח גדל על עץ. תפוח יכול להיות אדום. תפוח יכול להיות אדום, ירוק או צהוב. יכול להיות מתוק או חמצמץ. יש יותר מ-7,500 סוגים של תפוחים, ויש האומרים שתפוח ביום זה מאוד בריא. ומי צריך לבוא עכשיו? אולי אגס? לא. אולי אננס? לא. לימון! בטח, תפוחנון. פרי חמוץ המשמש בעיקר לעשיית מיץ. לימונדה. ניתן להשתמש גם בסלט וגם בבישול. ויש אומרים שאם החיים נותנים לכם לימון, תעשו מהם לימונדה. את זה אתם בטח כבר צריכים להכיר. זה בטח תפוח. לא. נראה לי אגס. לא. אז בטח תפוז. כן, יש. תפוז הוא פרי הדר הכי נפוץ. עגול, צבעו כתום, והוא יכול להיות מתוק או חמוץ. אוכלים אותו מקולף או סוחטים אותו למיץ. השם תפוז מגיע מתפוח זהב. מזכיר תפוח והוא זהוב. והפרי השביעי הוא... זה נראה כמו תות? לא ממש. אולי לימון? לא מתאים. אגס! או איך אני אוהב אגס! אגס הוא בצורה של טיפה. הוא מזכיר קצת תפוח,
יכול להיות ירוק, חום או אדום, הם מתוקים, בריאים ומלאי ויטמינים. ושאלה אחרונה ומיוחדת, שאלת בונוס, האם אתם מכירים את הפרי הזה? הוא גדול, אבל לא רחב יותר מבננה. נראה לי קצת ארוך, נראה לי ארוך יותר מלימון. זהו אננס. אננס הוא פרי מתוק מאוד. צבעו צהוב, יש לו קליפה קשה ועלים ארוכים. מאושר בויטמין C. איזה יופי, אז היום הצלחנו להכיר כמה פירות. אני מקווה שהצלחתם לזהות את הפירות לפי הצללים שלהם. אני אשמח לשמוע בתגובות איזה שעשון הבא תרצו לעשות על ירקות, אוכל אחר, אולי טרקטורים, כלי תחבורה, חיות או כל דבר אחר. אשמח לשמוע. אל תשכחו לעשות לייק שהסרטון יגיע לעוד אנשים. תראה בסרטון הבא. ביי.